ל"ג בעומר, ממש היום, ממש עכשיו, מילה קטנה. אחד הדברים שלי מאירים את ל"ג בעומר ככה בכלל ואת כל ספירת העומר זה הדמות של רבי עקיבא. כשחושב על רבי עקיבא זה פלא גמור, מעצם ההתחלה וההוויה ואשתו מדהימה והאמונה והאמון ביניהם, והבנייה הזאת מאלף, מקריאה עד למרומי קוצו של יוד, כל הדבר הזה פלא. אבל הפלא הכי גדול שמדברים על רבי עקיבא מבחינתי, זה העובדה שכתוב ככה במסכת יבמות, 12,000 זוגים תלמידים היו לו לרבי עקיבא, מגבת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד, מפני שלא נהגו כבוד זה לזה. עכשיו, כשחושבים על זה, חושבים על המציאות הזאת, ש24,000 תלמידים, איפה יש לנו היום בית מדרש כזה, של רב אחד עם 24,000 תלמידים שלו, וכולם, כל אחד מופץ בארץ, ראש ישיבת זה וראש ישיבת, וכולם המונים המונים של שנים על שנים, ופתאום מתחילה מגפה. טלפונים מגיעים, ביפרים, כן, זה, תשנה כיוון, תשנה מסלול, אתה הולך להלוויה של זה וזה. לא עברו 3 דקות הלוויה של זה וזה, כי כשחושבים על זה ב3 שבועות, 24,000, זה סביבות 1,000 הלוויות ביום. עכשיו, רבי עקיבא, אתם כבר קולטים שיש מגפה. מתחילים לחפש מה משותף לכל הנופלים במגפה. רמדיה, עניינים. ומה מגיעים? מגיעים למסקנה שהמשותף לכולם הוא שכולם מבית מדרשו של רבי עקיבא. זה קשה לתפוס את זה. קשה לתפוס, ועוד יותר קשה להיות רבי עקיבא ברגע הזה. כשאתה חושב על הדמות הזאת ומה היא עוברת, בין הלוויה להלוויה, בהלוויה, ובכל הסיטואציה הזאת, ועוד שכאילו הכל בעצם מצביע אל בית מדרשי. קשה, קשה לתפוס מה עובר ומה יכול לעבור לבן אדם בראש, ובטח קשה לתפוס כשאתה מדבר על כאלה דבויות כמו רבי עקיבא. אם היינו מדברים על אנשים פשוטים, אז באמת האשמה, מלבד הכאב, הצער, האשמה היא משהו מאוד גדול, האחריות. ובטח המון תחושה של כאילו, אוקיי, כנראה טעיתי, כנראה... ומה רבי עקיבא עושה אחרי שהעולם שמם ואין תורה? מה הוא עושה? והיה עולם שמם עד שבא רבי עקיבא אצל רבותינו שבדרום ושנאה להם. לרבי מאיר ורבי יהודה ורבי יוסי ורבי שמעון ורבי אלעזר בן שמוע, והם העמידו תורה באותה שעה. כשחושבים על זה, זה הזוי. אתה אומר, אוקיי, רבי עקיבא, מה יש לך לעשות עכשיו? ללכת וללמד את אותה תורה ושנאה להם, או שנה, שינון. חזר על אותה תורה לחמישה תלמידים חדשים שנותרו. אתה אומר לעצמך, וואו, קודם כל, האם אני הייתי מוכנה ללמוד? זה קצת מפחיד. אבל פה מדובר על ענקים, על גדולי עולם. וכשרבי עקיבא רואה את כל העולם שמם ואומר, אותה יד שלקחה אחד אחד את כל ה-24,000 האלה, אותה יד השאירה אותי כאן. לא במקרה, לא ליד, לא כמעט, אותה יד השאירה אותי כאן. ואם היא השאירה אותי כאן, כנראה שממני עדיין דורשים לעשות מה שאני צריך לעשות. ומה אני צריך לעשות? מה אני? אני תורה. אני תורה. ואיזה תורה? אני אותה תורה שאני כל חיי אמרתי. ואותה אני אמשיך וילמד למי שיהיה מוכן לשמוע. אותו רבי עקיבא שקלט כל חייו את הנכון שלו ועשה אותו עד הסוף. ועד סוף ימיו הוא אמר את הקריאת שמע הידועה שלו, לא כי איזה קריאת שמע הירואית הרי ידוע, כי הגיע הזמן קריאת שמע. הוא עשה את מה שנכון לו לעשות כל ימי חייו. וגם אחרי הטראומה הענקית הזאת של 24,000 תלמידים שהמשותף הוא אתה, השאירו אותך? רוצים אותך? אתה תעשה. מה תעשה? מה שאתה יודע לעשות. מה ששלך. מה ששלך. ובזכות רבי עקיבא יש לנו היום, מלבד כל הגמרות יש לנו את רבי שמעון בר יוחאי ואת כל שאר חבריו, שבזכותם יש לנו את כל הזוהר, בזכותם יש לנו את כל העולם שמם היה, ועכשיו פורח וצומח
בתחייה החדשה שאנחנו זוכים לה ועוד נזכה לה בגדול. חג שמח.